לגדול בידיים טובות. בואו נבדוק, קונצונים חכמים, מהו הסדר של כל הימים. השבוע מתחיל ביום ראשון. נכון, נכון, יום ראשון. ומיד אחריו, מי מגיע? אני. לא, לא, יום שני. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי. יום שבת, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי. יום שבת. אחרי יום שני? לא יודעת. נחשי. אולי, אולי... יום שלישי? אחרי יום שלישי, הכי טבעי שפשוט ייכנס לו... יום רביעי. הו-הו, יפה, חביבי. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי. יום שבת. איזה יום כבר עומד בדלת? אחרי רביעי? אולי יום הולדת? יום הולדת זה יום אישי. אז אולי חמישי? יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי. יום שבת. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי. יום שבת. ולמחרת יום חמישי? בא לו יום שישי. ואז נשאר עוד יום אחד. איזה יום? יום שבת. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי. יום שבת. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, רביעי, חמישי ושישי. יום שבת.